בוקר טוב, טיול של אילת, יא וואלק, הנה, יאללה, הנה, תביא גנץ, תן את הגנץ, מה אתה מבלבל לי את המוח עם השילוב? תן את הגנץ, תן את הגנץ. תעייף אותו, זה הריצ'ולה, לא? בואנה. תעייף אותו. אבא, אתה מצלם? תעייף אותו, בטח שאני מצלם, מה? יאללה, איזה די, מה זה? למה אתה מעיף? שתוק כבר. הייתי בתוך מעלה. גם, ראית אותו? לא, אל תסתכל, הלו. חכה. עוד התעורר, חכה. הנה. איך הוא לקראת החוצה? טוב, תשחק איתו, תעייף אותו, זה הריצ'ולה נראה לי. לא, אתה נתן את הגז. תן לו מכה חזקה. אינטיאס. איפה הוא נתפס? ראית איפה הוא נתפס? רדה, זוז. זה המשחק הזה של ה... איפה הוא נתפס? ראית? המשחק הזה שאתם עושים עם הגן, שזה סתם דבר מטומטם. ראית איזה גן? איך הוא נתפס? איזה חול אבל... איזה מזרובה! מזרובה, בילבה. מה קרה? למה לקחת מפה אוכל? מי תומך? כל הכבוד. הוא יחליק לי. תן לי רגע, תן לי.